שלום, שמי ענת דאבוש. אני מטפלת בתחומים שונים של רפואה משלימה, בעיקר בארומתרפיה. והייתי רוצה לחלוק איתכם איזשהו רגע מטלטל שהיה לי בחיים. אני חושבת שהרגע הכי מטלטל שהיה באמת בחיים שלי, זה היה שגילו לי שיש לי סרטן. זה היה הרגע הכי מטלטל, זה הרגע שעשה לי שינוי מאוד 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 גדול בכל דפוסי החשיבה בחיים. עשה לי באמת שינוי עצום. זה גיליתי את זה לבד. לשמחתי יש לי דוד שהוא אז היה מנהל מחלקות כירורגיות א' וב' בתל השומר. ופרופסור אילון. ואני תוך כדי רחצה הרגשתי שיש לי איזשהו גוש די גדול. קראתי לבעלי בשביל שיראה שאני לא נדמה לי, כי אני לא בן אדם שבדרך כלל נלחץ. התקשרתי ישר לאימא שלי, למחרת כבר על הבוקר הייתי בתל השומר ונותחתי מיד. זה היה משהו שהוא פשוט היה מעכשיו לעכשיו. קודם כל בגלל הגוש ובגלל שיש לי, יש לנו היסטוריה במשפחה של סרטן השד, אז קודם כל הוציאו את זה. הוציאו, שלחו להיסטולוגיה, ראו שזה סרטני, מה שסרטן נודע לי רק אחר כך, אחרי שקמתי. כמו שאמרתי קודם, אני לא בן אדם שנלחץ, אמא שלי נלחצת יותר. אני מקבלת, די מקבלת את החיים כמו שהם, וגם המשכתי אחר כך את החיים כמו שהם, זאת אומרת, לא התייחסתי לזה באופן מיוחד. בעלי גם כן קצת נלחץ. אם זה זה, נעבור את הטיפולים, מסתדר, נגמר, מה, אין מה לעשות, מה שיש, יש. אבל זה גרם לי לעשות באמת הרבה שינויים בחיים. אם לפני כן הייתי בן אדם מאוד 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 לחוץ, שמתעצבן מאוד בקלות, היום נורא קשה להרגיז אותי. צריך לעבוד מאוד קשה בשביל להרגיז אותי, זה ממש לא קל. פעם, למשל, מישהו היה אומר איזושהי, בוא נדבר על זה, בוא נגיד ששמרתי על בית מאוד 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 מבריק. אפשר היה, היה לי משפחתונים עם כל אחד מהילדים שלי, אפשר היה, הייתי חייבת, כל יום הרצפה נחרצה אפילו יותר מפעם אחת, הילדים היו חוזרים עם בית ספר מהגן, ישר חול על הרצפה וישר בלגן, הייתי חוטפת גריזה. היום לא מעניין אותי כלום. אני מנקה את הבית, היום כבר יש לי עוזרת, אבל אז לא היה לי. ניקיתי פעם בשבוע את הבית, כי זה הזמן שהיה לי. אחרי שעברתי את הניתוח, גרמתי לזה שהילדים יעזרו בבית, כן, שלא הכל ייפול עליי. ואמרתי, אף אחד לא מת מקצת אבק. מה שהספקתי, הספקתי, מה שלא הספקתי, לא הספקתי. וזהו. כן, זה פשוט דברים הפסיקו להרגיז אותי. זה שינוי מאוד גדול. שינוי שני שעשיתי בזמנו, זה חשבתי שאם אני אבוא לתזונה, שהיא תזונה צמחונית, אז לא יחזור עוד פעם הסרטן. 5 שנים אחרי כן ראיתי שזה לא כך, ואמרתי, אם זה לא עוזר, אז לא עוזר. אז חזרתי לתזונה רגילה. הייתי 5 שנים צמחונית, וגילו לי תאים גם סרטניים בצד השני. אמרתי, אוקיי. זה לא זה, זה לא עזר. חזרתי לתזונה רגילה, התחלתי ללמוד רפואה משלימה כבר אחרי הניתוח הראשון, כי אמרתי, השינוי השני שהיה, שאמרתי, גם לי מגיע. זאת אומרת, גם אני קיימת, גם לי מגיע. ואם לפני כן המחשבה הייתה קודם הילדים, קודם הבית, קודם זה, עכשיו גם אני הייתי קיימת פתאום. שזה משהו שלפני כן לא היה קיים. וזה למשל מה שהביא אותי לידי זה שהספר הזה בכלל יצא לאור. כי למדתי ולמדתי ולמדתי ולמדתי, והייתי אצל המון מורים, זה יותר מאשר מורה אחד, וכל אחד היה לו את הדרך שלו ואת השיטה שלו ואת השקפת עולם שלו, והכל, אני בן אדם שהכל מכניס, כל שיעור מוקלד למחשב, אבל הזיכרון שלי לא איי-איי-איי. לא איי-איי-איי, אמרתי, צריך להגיד את הכל, שיהיה לי קל לגשת לכל דבר. פשוט בצורה הכי יעילה והכי פשוטה לגשת לכל דבר. ובניתי את זה בהתחלה כמו שאנחנו בונים בארומתרפיה, מחברת עבודה. לפי א' ב', את השמנים, פתולוגיות, שיהיה לי יותר קל.
אחר כך אמרתי, כבר ישבתי וכתבתי ועשיתי כל כך הרבה, אז ידע זה משהו שאני מאמינה שהוא צריך להיות אוניברסלי, נוציא את זה בצורה כזאת שכל אחד יוכל להשתמש בו, בצורה הכי טובה שהוא יכול. וזה, ככה נולד הספר. מה הסיפור שלא גילית מעולם? שאני בן אדם שיעשה הכל כדי שלא יריב. אני מוכנה לספוג הרבה כדי שלא יריב. ממש הרבה. אם אני חושבת, למשל, ללכת בדרך מסוימת, ואני יודעת ש... ויש מישהו שמתנגד לדרך הזאת, כן? אני לא מדברת דווקא על החיים האישיים שלי, אלא ככלל. אני מעדיפה ללכת בדרך שלו רק שלא יהיה... לא יריב. זאת אומרת, מריבות בדרך כלל קורות במשפחה, הן לא קורות מחוץ למשפחה. אז אני מעדיפה ללכת בדרך הזאת, לא תמיד זה הולך לי. לפעמים זה גם מוביל לריב בסופו של דבר, אבל אני משתדלת. כמה שפחות, אני לא אוהבת מריבות.